טוב. טוב, שלום וברכה. אנחנו נדבר היום על ביקורת. כבר דיברנו על ביקורת, אם אתם זוכרים, נכון? כן. היה לנו שיעור על ביקורת. אבל היום יהיה לנו שיעור מיוחד. לא סתם ביקורת. תודה רבה. נדבר על, לא על סתם ביקורת, אלא על איך להגיב על ביקורת. וזה לא דבר רגיל, לא דבר פשוט. אנחנו למדנו שלא טוב להגיב ביקורת, ולא כדאי להגיד לשום דבר, וזה מקלקל, וזה פוגע וכו'. אבל בכל אופן, אנחנו חיים בעולם הזה, כן, זאת אומרת, יש לנו ילדים שמבטאים אותנו, ואישה שהיא לפעמים לא מסכימה, והיא אומרת, ההורים שלנו ממשיכים לבית ביקורת, מנהל בעבודה שלך, שאתה עובד שם, שהם יבואו ויגיד לך, אתה לא יודע, לא יודע. איך אפשר להגיב על ביקורת? אז היום אנחנו נלמד את את הדבר הזה, ואולי זה יעזור לנו בחיים, ואחר כך נראה אולי נספיק עוד משהו. טוב, אז איך להגיב על ביקורת? נגיד, ניקח מקרה שאולי זה יהיה רלוונטי לגביכם. נגיד, אתה עובד במפעל או מורה בבית ספר, ואתה מאחר ללימודים מדי פעם. או אתה העברת שיעור, והיה מפקח בשיעור הזה, והוא יצא ואומר לך, וואו, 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 איזה תחרמה, איזה שיעור גרוע. אתם כבר לומדים בכל מיני מכונים להוראה? אני יודע כבר לא? שיעורי. לא משקטים לו. כן, בצבא, כל המצבים. בא ואומר לך, אתה חייל גרוע, אתה עובד רע, אתה לא חרוץ, אתה סתם אוכל חינם, יש לך שתי ידיים שמאליות, ואתה שלמזל, אתה חסרון כיס מעליך. כולם, רק לך. איך? מה תגיד לו? איך אפשר להגיד? שתיקה. אומרת מה? שתיקה, לא? לא יודעת, לא? שתיקה. שתיקה, זהו. אז לעניות דעתי, איך שצריך להגיב, זה להגיב באמפתיה. זאת אומרת, מה זה אמפתיה? אמפתיה זה שאתה מבין אותו, הזדהות איתו. אני מבין שמה שאני אומר לכם עכשיו זה פגיעה גדולה בעצם. וזה... אני חושב גם לך להגיד שהחמור, כן. אתה מבין פה שמזדהה איתו. כן. אתה מכיר את הבדיחה הזאת על חמור, לא? מה? לא? זה... מישהו סיפר את זה כחצי בדיחה, חצי קרה לזה במציאות, אני לא יודע, אבל הוא אומר שהוא נסע באוטו, ופתאום הוא רואה שאוטו שנוסע מולו עושה ככה, נוסע בצורה כזאת, ככה. אז הוא מעטט עם האורות וצופר, חושב שאולי שם הוא נרדם, או שהוא משתולל על הכביש, מה זה, הוא עושה את זה, ופתאום הוא רואה שם אישה נוהגת, מתקרבת כך באוטו שלה המבוהלת, והוא רוצה לשאול אותה, מה הוא רוצה לשאול אותה? גברת מי נתן לך רישיון, נכון? זו השאלה הקלאסית. מתבקשת. כן.
אז הוא אומר לה, מה את עושה? מה, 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 מה זה? אז היא צועקת לו, חמור! הוא צועק לה, פרה! ואז הוא ממשיך לנסוע ונתקע בחמור. יש מישהו שלא הבין את הבדיחה? טוב, לא משנה, גם מי שלא הבין, לא נורא, זה... מה שקורה זה כשמישהו תוקף אותך, זה מאוד קשה לנו להזדהות עם זה. טבע שלנו להתנגד, להכחיש, לשתוק, לתקוף חזרה, לברוח, יש לנו הרבה דרכים איך להגיב בצורה טבעית. אבל אני רוצה להגיד שמה שאנחנו עושים פה, אנחנו לומדים לפעול לא בצורה טבעית. למה? כי התנהגות טבעית היא בדרך כלל לא מוצלחת. אדם שמגיב טבעי, הוא מגיב בצורה הרסנית. לכן אנשים שהם טבעיים, הם בדרך כלל אנשים פרימיטיביים, נמוכים, חיים שלהם הרוסים, אנשים סביבם מסכנים, והם עצמם גם לא טוב להם. זה נשמע שזה... שלא צריכים אותם בעולם. שלא צריכים אותם בעולם. כן, אנשים רק הרסנים, עדיף שהם לא יהיו. יפה. שאלה מצוינת. זה אתה עכשיו מייצג דעתם של, לא פחות או יותר, אלא של מלאכי השרת. הקדוש ברוך הוא שואל את מלאכי השרת האם לברוא את האדם. אז הם אומרים לו, לא. ואז הוא שורף. למה? למה הם אמרו לו? כי אדם, באשר הוא אדם, הוא אישיות נמוכה, מקולקלת, רעה, עם כל מיני דברים זוועתיים שהוא ירס אותו. אבל הקדוש ברוך הוא בחסדו הגדול נתן לנו זמן ומאמין בנו שאנחנו נוכל להתקן ולהתעלות ולהשתנות. ולכן אותם אנשים שלא צריכים אותם, אנחנו מאמינים שיכולים א', להשתנות, ללמוד, להשתכלל, להשתפר ולהגיע למדרגות מאוד מאוד גבוהות. ואם לא הם, אז ילדיהם. אז התקופה, אז הדור. בסופו של דבר אנושות הולכת והיא נהיית יותר ויותר מתוקנת. ואם פעם אדם הטבעי היה אוכל עם ידיים והיה מת בגיל ממוצע, גיל 25, זה הזמן ממוצע, איך אדם חי לפני, לא מזמן, לפני 5,000 שנה פחות או יותר, חיו בערך בממוצע 25 שנה. כמו בעלי חיים, כמו רוב בעלי חיים בעולם, הם חיים בממוצע, כמה חי סוס, כמה חי כלב, 25 שנה בערך, יש כלב, 15, זה בערך המין הזה של אדם, פחות או יותר, מבחינת הגודל שלו, מה אתה אומר? יכול להיות שזה יתקיים, הוא לא יודע. כי הם היו מתחתנים בגיל 9-10 בערך, מולידים ילדים, מתים, ואז ילדים מתבדלים עוד 15 שנה, מולידים עוד ילדים, וכן כך. אבל בתקופת נוח זה לא היה. לא מדברים על נוח, מדברים הרבה אחרי מבול. אחרי? הרבה אחרי מבול, כן. תקופת אברהם? כן, נכון, בערך. ודרך אברהם? זה עדיין היה עוד שרידים של גיל ההוא, גיל מופרד, קצת אחרי אברהם, שם אחרי יעקב, קצת אחרי, כאילו, פחות או יותר זמן של יציאת מצרים. חייב, בערך זה היה זמן, לא 5,000 שנה, 3,000 שנה, כן. איך אני יודע בעיניי שמביא עליו ביקורת, שהוא מביא ביקורת נכונה, והוא לא סתם מחפש להשמיץ את זה. כן, נכון, נכון. אנחנו דווקא עכשיו בכוונה לוקחים אותם אנשים שלא עושים ביקורת נכונה. אני רוצה
שאנחנו מתכונן למפגש עם אנשים שהם תוקפנים, שהם רעים, שהם באים ופוגעים בו. בסדר, כן. לא, עם סיבה. אתה איחרת לעבודה. אבל במקום להגיד לך את זה יפה, במקום זה אומר, מה אתה חושב, שאני אשלם לך כסף על זה שאתה בא, הולך, נכנס, מה קורה לך פה, מה זה? לא, זה בצורה שלילית. אתה רציני יותר? כן, אני בכוונה, אני עכשיו מדבר דווקא על אלה שפוגעים בנו, שאומרים את זה בצורה שלילית, ביקורת רעה. הוא התכוון להטריס את הרעה, להציג לך, זה לא פשוט. לא בקטע של... אני לא הגעת המסורת, אז אני צועק עליך כי זה מובן. פה זה סתם להציג לבן אדם. להציג לבן אדם אני לא מדבר. זה לא ביקורת, זה סתם אלימות. אתה הולך ברחוב, מישהו בא ונותן לך סתירה, אז זה לא נקרא ביקורת. אני מדבר על זה שהוא בא, והוא אומר, אתה תפסת לו את המסלול, את הכנפטיבה, התנגשת בו בנסיעה, או אתה... אתה עובד במקולת ואתה עכשיו מפיל כל פעם את זה ארגז עם בקבוקים יין ואתה גורם לחיסון כיס וכו' וכו' וכו'. והוא בא אליך בטענות בצורה לא טובה, בצורה מבולקלת, בצורה פוגענית, אבל לא סתם. אם סתם אז אין על מה לדבר. אנחנו מדברים על ביקורת, ביקורת היא לא התקפה סתמית. זה מחבל מי שמתקיף. בסדר מובן, נכון? מישהו בא, פוגע לך בעבודה שלך, בוס, אשתך, היא אומרת לך שמה צריך להיות, אתה איזה מין אבא אתה, או למה אתה עושה ככה, או למה אתה עושה ככה, כל מיני אשתך פוגע, או ילדים שלך, אבא שלך בא אליך ביקורת. אומר לך, אתה אוכל חינם פה בבית. אולי יש. איך מגיבים? נכון? מובן הנושא, נכון? יופי. עכשיו, מה שאנחנו נחזור על זה, אבל ככה באופן כללי, אני עכשיו אגיד לכם, לא מגיבים בצורה טבעית. כי צורה טבעית היא צורה כמעט תמיד, בדרך כלל, היא צורה הרסנית. אנחנו באופן טבעי היינו הורגים אחד את השני מזמן. כמו שגמרא אומרת, כן, איש את רעהו חיים לאור, זאת אומרת, אדם היה, אם לא הייתה תורה, אנשים היו פשוט הורגים אחד את השני, כמו שזה היה, כמו שהיה נראה עולם פעם. אנשים פגעו, השתוללו, לא היה מוסר, אנשים התחתנו עם אמא שלהם, כמו קורה בעולם הטבע. אם לא הייתה תורה, אנשים היו מתחתנים עם אמא. כמו שכל חתולה שאתם רואים ברחוב, זו לכם שהיא ממזר. רוב הסיכויים שחתולים הם ממזרים. כי הם מתחתנים, אח ואחות, אבא ובת, אמא יפה. ככה העולם חי, עולם הטבע חי. זאת אומרת, באופן טבעי, אדם יצור נורא, כן. אתה מביא בספר של מישל מרלוזמן שיש בכל זאת... כן, נכון, נכון. תובת מושי שהוא מביא של קיום המורה. על זה אני רוצה להגיד. אז מאיפה יש לנו מוסר ויש לנו התנהגות טובה ויש לנו כל זה? זה אנחנו מקבלים מחוץ אלינו, כאילו, כן? מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, וזאת ההוכחה של קאנט לקיום הבורא, שאיך אתה פתאום יש לך משהו טוב? מאיפה יש לך משהו טוב? אז זה מעט השם, אומר קאנט. סימן שהקדוש ברוך הוא טבע בך, הוא שתל בך את היכולת להיות טוב יותר. כן, בבקשה. אבל זה לא רק יהודים. לא יהודים, אני עכשיו מדבר על האדם. האדם באשר הוא אדם. אתה משתפל עכשיו עוד כאילו, יש לו את המוסר הפנימי, זה מה אתה מקבל?
לא, אני אומר, אני אומר ככה. כמו שחזל אומרים, אדם הוא רע מנעוריו. מתי זה נעוריו? ומשהו ננער מבטן אמו. ברגע שהוא נולד, יש בו יצר רע, ויצר רע הוא כמו חיה לכל דבר. מוכר אותו, לא? מה אתה אומר? האדם, מוכר אותו. כמה שנות אחרי שהוא נולד, אז הוא אומר שיצר רע. לפני שהוא נולד הוא טוב. טוב, בנשמה. לפני שהוא נולד הוא עדיין נשמה. חזר הוא מבית אמו. ברגע שהוא נולד, כבר יש בו. לכן, מה שתורה אומרת זה לא להיות טבעיים. אדם באופן טבעי, החיים שלו הם חיים רעים וקשים. ואנחנו לומדים להתעלות מעל הטבע. לכן זה מה שאם אתם מרגישים רצון להגיב וכל זה בצורה כזאת או אחרת, מישהו פגע בך, אתה פוגע, אתה מחזיר לו, יש כל מיני שם מערכות, את זה צריך לרסן. ולפעול על פי היגיון, שכל, טוב, אידיאלים, מוסר, תורה וכו'. ומה אומרת לנו תורה? תורה אומרת לנו שאדם צריך להתייחס לאנשים אחרים בצורה אחדותית. לראות, ואהבת לרעך כמוך, זאת אומרת שאתה מתייחס אליו לא כהכל פירודי. אנחנו רגילים לחשוב בצורה רגילה, כן? חושבים, אתה אדם ואני, אני כל אחד הוא בפני עצמו, ובדרך כלל יחסים בין בני אדם הם יחסים רעים. הם נמצאים במתח. אתה זר. מה זאת אומרת אתה זר? שיש בינינו קונפליקט מובנה. אני רוצה כך, אתה רוצה אחרת, אנחנו נמצאים במתח, באימות. תורה אומרת, לא, זאת אשליה, זו דרך לא נכונה. מה שאמרו רומאים, אדם לאדם זאב, זה בטבע. אבל תורה אומרת לנו, אדם לאדם אוהב, לא זה. אנחנו צריכים ללמוד, להסתכל כל בצורה אחדותית. אז אם עכשיו מנהל פוגע בך, אתה קולט אותו באופן טבעי כאויב, כמתקיף, כגורם כמאיים עליך. אתה יכול ללמוד. יש לו בעיות, הוא מסכן, הוא מסובך, ובמשהו הוא בכל אופן צודק. באמת, למה שאתה תאחר לעבודה? באמת, למה אתה מפיל את הארגז עם בקבוקי יפו? באמת, למה אתה יוצא לפני הזמן? באמת, למה אתה לא נותן תפוקה גבוהה? אתה מבין אותו, אתה לא חייב להסכים איתו, אבל אתה מבין אותו. הוא לא משוגע שפתאום מתנפל אליך באמצע היום. הוא אומר, אני משלם לך 8 שעות, אני רוצה 8 שעות על הדקה. למה יצאת לפני הזמן? איך שהוא עושה את זה, זה מאוד לא יפה, אבל בטענה הוא צודק. אז לכן, מה שצריך לעשות, כשמישהו מתקיף אותך, לחפש איפה הצדק בדבריו. זה בפנים, מה בחוץ? בחוץ? תכף אני אגיד, זה בחוץ. בפנים אתה אומר, בסך הכל, נכון, הוא צודק. אני צריך להופיע בשעה 8 לפתוח את החנות. אנשים באים ב8, וזה הסכם, זה סיכמנו, למה אני פותח ב8:15 או 8:05? זה באמת לא בסדר. צריך להגיד לו, אתה צודק, נכון? זה 8, אני מאחר, זה באמת לא... אני מבין שמה שאתה אומר זה נכון. אם הוא אומר לך, למה אתה מגיע עם נעליים אדומות, ואתה לא עם הנעליים אדומות, אז אין שום דבר, הוא סתם משוגע, הוא סתם זה, אז אין מי לדבר, אתה צריך, כאילו, זה נושא לפסיכיאטר. אני אומר שהוא אומר לך משהו שזה כן אמיתי, רק בצורה לא יפה הוא מעיר.
הוא פוגע, זה לא בסדר, וכו' וכו', אבל ביסוד, זה נכון משהו. יש דברים שהם לא שהם, אתה לא יכול להגדיר אותו כמשוגע, אבל, אבל הוא אומר דברים שהם לא, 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 לא קשורים. אפשר לראות את הדוגמה. כן, דוגמה. דוגמה, נגיד, אתה אומר לבוא שלך איזה משפט. כמה? אתה אומר לבוא שלך איזה משפט, אומר לבוא שלך איזשהו משפט, והוא מתעלם ממה שאתה אמרת, וממשיך ב... כאילו יש איזה משהו במשפט שהוא לא מבין אותו, אז הוא מתעלם ממנו, הוא לא מבין אותו. כן, כן. ואז הוא תוקף אותך על דברים שלא... לא, אז הוא לא משוגע. אז הוא תוקף אותך בצורה חריפה. יפה, יפה. זה סיפור אחר. אנחנו עכשיו מדברים לא על קצר בתקשורת. אנחנו עכשיו מדברים על זה שמישהו מעביר אליך ביקורת, בצורה לא יפה. מה שאתה עכשיו תיארת, הסיטואציה, זה לא ביקורת. זה שיעור אחר, גם שיעור טוב. ואנחנו צריכים להעביר שיעור על תקשורת. זה משליך עליך. מה, אתה לא מבין, ואתה לא זה, זה לא שהוא משאיר את זה במשהו כזה. תן לי דוגמה קונקרטית, ספציפית למשהו מסוים. נגיד, הוא נתן לך מכתב, ואתה לא קיבלת את המכתב הזה, או שאתה איבדת אותו. אני אגיד מה, מקרה ספציפי מאוד. אנחנו עושים אינטגרציות עם איזשהו, עם כלים חיצוניים. אז אני היה נשמע לעשות משהו שכותב, שולח אס-אם-אסים. אז אני מסביר לבוס שלי שעשיתי את האינטגרציה הזאת, אבל מי שינסה לעשות אותה לא יעבוד. למה? כי זה חשבון חינמי, יצאתי חשבון חינמי באיזשהו אתר, וחשבון חינמי, אז אתה יכול לשלוח רק לאנשים שאת המספר הטלפון שלהם יגדר. אז אני אומר לו, זה לא יעבוד, כי יש טרייל, הוא נקרא טרייל ואני. אז הוא לא שמע את המילה טרייל, או שהוא היה לו קשה לשמור אותו, לא יודע מה. הוא מצליח לצעוק לי, מה אתה חושב ש... איך הוא אמר? אתה חושב שזה הגיוני שאני אעשה שאנשים יבדקו את זה, זה לא יעבוד להם? אתה חושב שאיזה מין דבר זה חשבון שאתה שולח, שאתה לא יכול לשלוח לכל העולם? הוא צועק עליך על משהו שאתה לא שמע, אבל הוא אומר, אתה טיפש, אתה לא מבין כלום, כי אתה... או מעולה, דוגמה טובה לנו, יפה מאוד. כן, זו דוגמה טובה. אם עכשיו תעזוב את האימות שלך עם הבוס, ומשהו לא מעלה לך משכורת בזמן, ולא משהו כך, וכך, תעזוב כל פרה-היסטוריה. מה הוא רצה ממך, שאתה, כאילו, מה הפריע לו? תחשוב לעצמך, מה הפריע לו שאתה... לא דיברתי ברור. לא דיברת עם ההוא. ברור, ברור. לא דיברת ברור. זה מה אמרת, אתה לא מדבר ברור. אוקיי, אוקיי. תגיד, אתה לא הבנת המילה, תגיד, לא הבנת, מה התכוונת במילה הזאת? למה אתה תשאר תוקף? אם היית שואל, המילה הייתה, אבל יכול, אבל לא מזין משהו? שנייה. זה סיפור, אני אראה. זה סיפור, אני אסביר לך. מה שאתה עכשיו מדבר, אתה מדבר על אי-הבנה בין שני אנשים. אבל האי-הבנה עוד גורמת ל... זה בעיה גדולה, אני מסכים, אני מבין. אני לא מדבר על אי-הבנה. זה נושא אחר. זה נושא שאנחנו צריכים אולי להדגיש לו שיעור בפני עצמו, שנקרא חוסר בתקשורת. מה שאני מתכוון היום לדבר זה על ביקורת. הביאה אליך ביקורת שהיא לדעתך לא מוצדקת, מוגזמת, או יש הרבה דברים, בצורה לא יפה, בצורה פוגענית וכו'. בסדר, מובן? מה אמר לך? נגיד, ניקח מקרה מסוים, שם מפקד בצבא אמר לך שאתה צריך לצחצח נעליים, ואתה לא צחצח נעליים, ואז הוא אומר לך, מה אתה חושב שאתה פה בדיזנגוף, אתה חושב שאתה עדיין בישיבה שלך, פה זה צבא, פה זה צריך להתנהג כמו בן אדם, נגיד, כן? משהו כזה. משהו מגיב. איך להגיב? אני עכשיו שואל, האם יש קור טוב של אמת במה שהוא אומר? כן, יש בה. הוא עושה את זה לא יפה, אבל יש אמת. אז צריכים להגיד את זה. אני רואה את האמת שאתה עכשיו יארת. ולא צריך להעיר לו על הדרך שהוא עושה את זה? לא, לא, זה סיפור אחר, תכף אנחנו נדבר על זה. זה להעיר תכורה ביקורת, יפה. איך להגיב על ביקורת? אם אתה אמור. כן.
אומר לך, למה אתה לא עשית את זה ככה? למה אתה הולך בצורה כזאת? זה שאלו. למה אתה שומר אוזניות בעמדה? למה אתה לקחת ספר שלי, חבר שלך בישיבה? פתאום הוא אומר לך, למה אתה לקחת את ספר שלי להשתמש בלי רשות? אתה לא בסדר, מה אתה עושה פה? זה גניבה. אתה יורד עליך, חזק. אתם גרים ב... אתם גרים ב... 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 בפנימיה. אז אתם באותו חדר נמצאים. הוא בא והוא שם את, את החפצים שלו על המיטה שלך. הוא מתיישב במיטה שלך. סליחה, איפה. הוא כועס עליך שאתה התיישבת על המיטה שלו. לא. אתה עושה בלגן פה בחדר, אתה מתנהג כמו, כאילו זה דיר. מה זה? כל מיני מילים כאלה, פוגע בך. איך להגיב? לעניות דעתי צריך למצוא משהו חיובי במה שהוא אומר. אומר, אני מבין, נכון? אני גם רואה את הערך בזה ש... בזה שלכל אחד יהיה שם את השטח שלו, בזה שאתה לא לוקח פלאפון שלי לדבר בלי רשות. כן, אני מסכים, לא צריך לקחת פלאפון בלי רשות, נכון? אתה צודק, זה, כן, צריך להגיב, יש, בתגובה שלך צריכים להיות חמישה שלבים. אז שלב ראשון זה איפה שיש אמת מה שהוא אמר, צריך להגיד את זה. באמת זה לא בסדר, צריך לבוא בזמן. אני מסכים שצריך לחסוך חשמל, נגיד אישה אומרת לבעלה, הוא כל זמן, הוא כועס עליה שהיא משאירה אור דלוק, נגיד, כן? למה את משאירה אור דלוק כל הזמן, ואנחנו יודעים, מינוס בבן, ואת יודעת מה זה עושה, לא, לא, בואו, תכבי את הבוילר, למה כל הלילה בוילר צריך להיות דלוק? מה התגובה שלה? האם זה נכון מה שהוא אומר מבחינת הרעיון, כמו שהוא אומר ביסוד? הוא אומר, כן, אני מסכימה שצריכים לחסוך, אני מקבל את זה, כן, צריך לחסוך. זה שלב ראשון. שלב שני. צריך להגיד לו, אני רוצה להסביר את הזווית שלי. וזאת אמירה מאוד מאוד משמעותית. רוב האנשים מדלגים על השלב הזה. אומרים, ומה אתה? איך אתה עכשיו הלכת וקנית לעצמך את פלאפון משוכלל של 4,000 שקל? יכולת לקנות פלאפון ב-2,000 שקל? כל מה שאני מבזבז את הבוילר במשך, הכל זה... כן, זה בדרך כלל אדם, כל אחד עונה ככה. מלחמה. אנחנו מתחילים עימות. במקום זה, מה שאני מציע, זה להגיד, לא, ומה איתך, ומה אתה, ואל תהיה כזה קטנוני, ואתה בעצמך, מאחר, או וכל מיני דברים כאלה. אלא להגיד לו, אני רוצה להסביר עמדה שלי, זווית שלי, או גישה שלי, אני רוצה להסביר לך משהו. אני רוצה, אני מבין, אתה צודק, צריכים להקפיד בזמנים, זה נכון. מה? להסביר את עצמי. כן, ואני, אבל בכל זאת אני רוצה, בהתחלה קודם כל נגיד, כן, יש משהו אמיתי, אני גם מסכימה שצריכים לחסוך, אבל אני רוצה, עכשיו אני רוצה להסביר לך את העמדה שלי. ואם הוא אומר לא? זה בעיה של חוסר תקשורת. אני עכשיו מדבר על אנשים ש... אוקיי, בדרך כלל, הרבה אנשים נורמליים, כשאתה לא מתחיל להסביר, אלא אתה מודיע שאתה רוצה להסביר את העמדה שלך, הם נכנסים למצב של קשב. כן, זה כמו ב-M-Q. אני לא יודע אם עכשיו בצבא ככה, אבל פעם, בזמנים שלי, בצבא היו מישהו שמיום M-Q, זה רק אחד יכול לדבר. אז כשאתה עד היום ככה בצבא? מה? עד היום.
אז ב-30 שנה לא השתנה שום דבר. ברגע שאתה אומר, ברגע שאתה עולה על הקשר, כן, אתה עולה על הגל, הוא נכנס בדרך כלל, בן אדם שהוא שומע משפט כזה, הוא נכנס למצב של קשר, וזה מה שאתם צריכים. אתה אומר לו, אני ביררתי בחברת חשמל שמנורה אחת שהיא דלוקה 24 שעות ביממה במשך חודש, זה מחיר שלה זה בערך 17 שקל. אז נכון, זה, אני מסכימה שצריכים לחסוך, אבל זה לא דבר שגורם מינוס בבנק. זה 17 שקל, כאילו, בוא נזכור על מה אנחנו מדברים, כן? כאילו, אני מבינה, אתה צודק, אבל זה מדובר בפרופורציות, בוא נזכור מה סדר גודל. או, נגיד, אם אתה מאחר לעבודה, נכון, אני באמת מאחר, אני מסכים, צריכים לדייק בזמנים, אבל אני איחרתי במשך שבועיים האחרונים, 3 פעמים, פעם 7 דקות, פעם 4 ופעם 5. אני מבין שצריך גם 7 דקות, זה הרבה זמן, אני מסכים, רק בואו נזכור על מה אנחנו, כן? פה לא שאני שלמה, זה לא שאני גורם לך הפסדים בעסק או בגללי, אצלך כל המערכת האלקטרונית שלך קרסה, אלא זה מדובר על 3 פעמים, 7, 4, זה היה כך וכך ככה. זה השלב, כן? בדרך כלל תגובה של הצד השני זה 7 דקות, 4 דקות, אבל זה... נכון, נכון, נכון. לכן אתה לא מכחיש דבריו. אתה אומר, אני מסכים ואני רוצה לתקן את זה, כן? אני מסכים. אני רק רוצה, כשאני אומר, אני רק רוצה שאנחנו נדע על מה אנחנו מדברים. בסדר? זה שלב שני. שלב שלישי. צריך להעביר את הבעיה מאישיות למקרה. זאת אומרת, הוא אומר לך שאצלך שתי ידיים שמאליות, עכשיו יש הרבה דפיקות שלב שלישי, כן, מתוך חמש דברים מה שצריך לעשות, דבר שלישי זה להעביר מאישיות לבעיה. נושא של שיחה שלנו לא אני, אלא בעיה. למשל, אם הוא אומר לך, אתה, יש לך שתי ידיים שמאליות, אתה לא יודע לעבוד, תגובה צריכה להיות, איפה הייתה הטעות שלי? זאת אומרת, מה הייתה הטעות? אומר, מה זה מה הייתה הטעות? אתה במקום לחבר את פלוס למינוס, אתה חיברת את מינוס פלוס וזה, ואתה עשית ככה, כמעט סעפת לי את כל זה, זה, אתה יכול להרוס לי כל הבניין. מה אתה אומר? בכדורגל, עשית לו הכנה לבולה, איחלת לו להנחית אותך. אמרת לו, מה הייתה הבעיה שלי? כן, נכון, נכון, נכון. אז מה שאתם צריכים לעשות במקרה כזה, לשאול, להעביר את הצורת החשיבה שלו מזה שאתה טמבל, או אתה יש לך שתי ידיים שמאליות, או אתה שלמזל, או אתה אידיוט, או אתה חיסרון כיס, להעביר את זה למה הייתה הבעיה. לא ככה, מה הייתה הבעיה, אלא, אוקיי, אני שומע, זה לא אומר שאתה מתקפל, זה לא אומר שאתה מסכן, נבח, אתה מפוחד, כלום.
אתה שומע את זה בצורה, בצורה עניינית, שומע, הוא אומר לך, ואז אתה אומר, מה בדיוק הייתה הבעיה שלי? הוא יחזור ויגיד לך עוד פעם כמה שאתם כולכם, אני מכיר אתכם, אתם צ'חצ'חים, אתם ספרדים, אתם בוזבוסים, אתם כאלה, אתם אתיופים, אתם זה, הוא יגיד לכם הרבה דברים. אתה שומע, זה פוגע באמת. אם אתם לא רוצים לעבוד שם, תעבדו, כאילו תוכלו. אבל אני עכשיו מדבר על מצב כזה שבו אתה לא יכול לקום ללכת הרבה פעמים. אתה מתמודד עם אנשים, עם חבר'ה שם, שהם לא כולם רב בוצ'קו, כן? הם כולם שהוא רואה את הנשמה שלך, אלא חבר'ה שעובדים באינסטלציה. או אתה עובד עם אנשים, זו קבוצה שנייה שם, זה סימן כבר. לקום וללכת, אז תלך, אל תישארו שם. אתם לא חייבים לסבול את העלבונות ובגיעות, לא שק אגרופי. אבל אתה לא יכול כל פעם להתגרש. אתה לא יכול כל פעם לשנות מקום עבודה. יש מצבים כאלה שאתה כבר, אתה לא יכול הרבה פעמים. אז אנחנו מחפשים דרך איך להתנהג במצב של התקפה בלי שאתה הופך להיות מסכן ונבח מצד אחד ובלי שאתה תוקף חזרה שאתה גבר. כי שתי תגובות הללו הן תגובות טבעיות ותגובות טבעיות הן לא טובות. הן הורסות בדרך כלל חיי משפחה. אז אני חוזר כן לאמירה, מה בדיוק הייתה הבעיה? הוא עוד פעם כועז, עוד פעם צועד, ועושה, אני יודע איך אתה אמרת, אני לא מכיר את המונחים האלה, אבל הוא פותח לו, בולי, כן, בולי, דדדה, צעק, צעק, בסדר, אוקיי. כן, אנחנו הרוסים, אנחנו אתיופים. אחר כך עוד פעם לשאול. אז אתה בעצם מדבר על זה שאני, כשאני שוטף כלים, אז אני משאיר כל הסבון על זה, או אתה בעצם מדבר על זה שאני לוקח מחשב שלך בלי רשות, כן? לא שאתה גנב, הוא אמר לך שאתה גנב, כן? זאת אומרת, מה הבעיה? שאני לקחתי את המחשב שלך בלי רשות, זאת הבעיה. זאת הממקטים. את הבעיה מאישיות שלך, שאתה גנב, שאתה דתי, שאתה כזה, אתה ממקד את זה למשהו, זה שאני עכשיו לקחתי, או זה שאני התקשרתי בלי רשות, או זה שאני איחרתי בחמש דקות, או זה שאני לא הגעתי היום לעבודה, או זה שאני לא אחראי על ה... לא יודע לטפל בילדים בצורה נכונה, או זה שאני כן. ואתה הרגת אותו, אתה לא מבין, אתה כמעט הרגת את הילד. אוקיי, את מדברת בעצם על זה שאני, כשטיפלתי בו, אז לא החזקתי אותו בצורה נכונה, או בגלל שלא היה לו חולצה, הוא היה יכול להתקרר. כן, זאת אומרת, אתם ממקדים, מה בדיוק בעיה? מה הבעיה? לא מי אני, מה הבעיה? דבר וי, אל תגידו, לא, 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 רק שנייה, כן. דבר וי, מה שאתם צריכים להגיד זה, אני עובד על זה. הוא אומר, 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 ותגובה שלך, אתה אומר, בסופו שלו, אחרי שהוא אמר, אתה אומר, בסדר, אני אקח את זה בחשבון, או אני פעם הבאה אזהר מהחפצים שלך, או אני אשתדל להגיע בזמן,
כאילו עובר למצב עוד פעם אחד, מצב שתיים. בלי ביקורת. זה אותה קבוצה של משקרים? כן, אבל כמה אני רוצה לדבר? אפשר לדבר עם דסן. נראה מה... נראה מה... כן, נכון, זה כאן זה נהיה. זה קורה. גם אתה מצוין. יותר בזמן, אני לא חישבתי את הזמן נכון, אני לקחתי בחשבון גם שיש פקקים בדרך, או אני החלטתי לשנות כתובת מגורים, אני אעבור יותר קרוב לגור בבית ספר, או אני עכשיו חושב לקחת קורס בשכלול, בתיקון מזגנים, כן, אני עובד על זה. אני מבין מה שאתה אומר, אני עובד על זה. זה דבר רביעי. ודבר חמישי, שהוא הכי קשה, זה לשאול אותו בסוף, יש עוד משהו שמפריע לך? עוד פעם. למה זה הכי קשה? אתה סוף סוף התפטרתי לנו את זה, זה נכון? למה אני שואל לו? למה כן? למה להדליק אותו? למה? זה כמו להראות לשור, לשור להראות לו בד אדום, נכון? למה לשאול את השאלה הזאת? יש למישהו רעיון חוץ מזה שזה אכפת לך? יש עוד רעיון? כן, בשביל מה לשאול אותו, כן? מה לא הכוח את כבר? וואו, אימא כבר! מה אחרי כל זה, הוא אמור לגמרי, מה שהוא עכשיו נגיד זה בשכל קצת, והוא פעם בא יבין שהוא הבעיה אדום, ולא אני. אולי יש שאלה שכאילו אתה רוצה לתקן את עצמך במקום טוב. כן, גם נכון, גם נכון. מה עוד? זאת אומרת לאידו, כאילו, אתה אמר לו שהוא לא פרופורציונלי בעצם. והתגובה שלו הייתה לו לא עניין בכלל, ואז הוא מבין כאילו את מה שהוא עשה. להגיד לעצמך, להראות לעצמך שהיית אמיתי לדבר. לא היה כאילו. מה אתה אומר, רשיה? כן. להוריד, כביכול שזה... אם הוא אדם מוגר יותר מדי, אז הוא יתפרץ במטה שהוא אחר. להוריד ממנו את זה שיגיד את זה עכשיו יוצא יותר בלחץ משהו פעם הבא. לא תמיד תוכל באמת להתגבר באותו מצב. אז זה היה לא קלטתי. תגיד את זה פעם. יכול להיות שברגע שאתה אומר, יש עוד משהו, אז זה לא יגיד את זה, נגיד, יקרה עוד מקרה, אז הוא יוסיף את זה למקרה שם. להגיד אתך את זה עכשיו בצורה יכול להיות יותר מלחץ. כן, נכון. ואז כאילו, פחות את זה מה שאתה אומר. נכון, נכון. מה עוד? אולי זה שאתה מתחיל ונותן לו, מתחיל לחשוב, אז הוא משנה נושא. לא יזכור מה... הוא לא יודע, מקטין את הבעיה פשוט. מה אתה אומר? מקטין את הבעיה. יפה, נכון, אני גם חושב. אני מסכים עם כל מה שאתם אמרתם, אבל כשאתה אומר, יש עוד משהו, בדרך כלל זה עובד בצורה פלאית. זאת אומרת, מה שזה קורה, אצל כל אדם יש בראש תחושה כלפיך, תחושה כללית. הוא חושב שאתה לא אחראי. הוא חושב שאתה לא אכפתי. הוא חושב שאתה מזלזל. וזה מה שמפריע לו באופן כללי. כשאתה שואל אותו, יש עוד משהו? הוא יגיד, כן, ועוד איך. מה? אבל לא כזה, מה? כן, אלא, כן, אני, כן, מה לא בסדר? אני אגיד לך, אתה עשית ככה וככה וככה. בדרך כלל, רוב האנשים נורמליים יגידו לך שלושה דברים. ככה זה בדרך כלל במציאות. הוא יגיד לך שאתה עשית ככה, ככה וככה. ואז אתה אומר, אה, בסדר?
טוב שאנחנו דיברנו על זה עכשיו, טוב שאתה אומר לי את זה, אני שומע. יש זה, זה, וזה, וזה מה שמפריע, בסדר, אנחנו צריכים לדבר על זה עוד שוב, בהזדמנות אחרת וכל זה, אבל אני לקחתי בחשבון את שלושת הדברים הללו, אני אחשוב על זה. מה שזה קורה אצלו בראש, זה שהוא מבין, לא שאתה טמבל גמור, אלא שיש שלושה דברים שאתה מקלקל אותם, שאתה לא מוצלח, שאתה לא בסדר. שלושה. זה דומה לשלב השלישי. לא, שלב השלישי... אז זה לא אישיות ל... כן, זה נכון. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה פה גמר, זהו, כבר הבנת, הבטחת לו שאתה עומד לעבוד על זה. זהו, סיפור נגמר. אבל הרושם שלו נשאר עליך, שאתה באופן כללי אי אפשר לסלוח עליה. שאתה באופן כללי סתם פטפטן. נגיד, אולי אני אתן דוגמה. מנהל בית ספר אומר למורה, כל התאריכים שאתה אמרת בשיעור היסטוריה שלך, כולם היו מבלבלים. אתה אמרת שזה היה נפוליאון היה ככה, בשנה כזאת, וזה לא היה ככה, ואתה אמרת שהוא נכנס היה קרב בווטרלו, והקרב היה בבורדינו, וזה, אתה מבולבל לחלוטין. אתה אומר לו, אוקיי, אני בשלוש, כן, אתה אומר, אני רוצה לעבוד על תאריכים בסדר, גמרנו, נושא את זה. ואז אתה שואל אותו, יש עוד משהו שאני לא בסדר, משהו שזה מפריע פה? הוא אומר לך, כן! מה עוד? הוא אומר, יש לך בלגן בכיתה, ההורים מתלוננים עליך, אתה גם יאחר לעבודה. אוקיי. אני מנסה לזכור את זה, זאת אומרת, יש הורים מתלוננים, זה וזה. אוקיי, בסדר. אולי עוד פעם, יש עוד משהו. לא, לפני... אחרי שלא אמרת, אתה אפשר להגיד... אולי, אולי. בדרך כלל, אם אתה נשאר עוד פעם, יכול לראות את זה כאילו אתה צוחק עליו בסרקזם ועוד כל מיני דברים כאלה. אבל אם באמת אתה ביחסים טובים, והכל עולה בצורת האוטו, יש עוד משהו שזה נכון, אולי. אבל בדרך כלל זה מספיק, הוא קולט. שאתה פתוח, אתה שומע, יש סיכוי שאתה תעשה משהו. ואז אצלו בלב, מה שנשאר עליך, זה שיש שלושה דברים שאתה בהם לא בסדר. הוא לא חושב שאתה מורה גרוע. הוא לא חושב שאתה סכנה לבית ספר. הוא לא חושב שאתה דוגמה רעה לילדים. הוא חושב שיש לך שלושה דברים שאתה כנראה, אתה בחור עם הראש, אתה עוד תעבוד על זה. זאת הנקודה. עכשיו, בסיום, אני אחזור ואגיד לכם סיכום בצורה קצת אחרת. זאת אומרת, מה לא עושה, עכשיו אמרתי לכם מה, איך צריך להגיד, נכון? עכשיו נעשה את זה בצורה אחרת. דרך השלילה? כן, דרך השלילה עכשיו. מה לא לעשות כשאתה נפגש עם ההתקפה? מה שלא לעשות זה לחפש צדק. זה אחד, כן, שאתה מחפש צדק. זה יצר הרע של רוב האנשים שנמצאים בקונפליקט. טעות, כן. זו טעות קלאסית. לא, אתה רוצה אותי לא. כן, הוא מחפש צדק. נגיד, בא אליך, אני יודע, אח הגדול שלך, שאתם נוסעים באוטו, אוטו שלו, ואומר לך, תראה איך אתה סוגר את הדלת של מכונית, אתה מזלזל ברכוש בעצם, אתה אומר לך שם, אתה כל הזמן לא שם לב שיש שם חגורת בטיחות למטה, ואתה סוגר את הדלת, בום, ואתה שובר את האוטו. תראה מה אתה עושה.
אז אתה יכול להגיד לו בהתחלה, כאילו, היצר שלך להגיד לו, מה פתאום? זה פשוט אצלך, האבזן שם לא עובד, או שהחגורה שלך שם דפוקה, או האוטו זה ממני עוד מעט התפרק, או מה זה טרנת? ועוד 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 עוד. יש לך הרבה מה להגיד לו. זאת אומרת, אתה באופן טבעי, וזה לא טוב, מחפש צדק. ומה שכן צריך לעשות זה לחפש פתרון. לא צדק, פתרון. זה דבר ראשון. יש שלוש דברים על לא לעשות. בדוגמה? כן. בדוגמה הזאת, למשל, זאת אומרת, אני פעם הבאה, אני מבין באמת זה יכול להרוס, אני לא שמתי לב. אני פעם הבאה הביא שם משהו שהוא, אני ארים את החגורת בטיחות, או אני אביא, יש לי מישהו שיכול לתקן את זה שאותו לא, או שהוא ירים אותו מעצמו, או שאני אשים שם כזה עטבי כביסה שזה יחזיקו את זה, שזה לא יחזור. כאילו, אני אשתדל, אני מבין מה שאתה אומר. אתה לא אידיוט, אתה לא סתם, אתה לא סתם יורד אליי. יש משהו אמיתי במה שאתה אומר. אני מחפש, שנייה, כן, זה כמו ראשון, אני רק אומר, אני מחפש פתרון, אני לא מחפש מי צודק כאן. כן, בבקשה? אבל מה קורה אם זה כאילו אתה חוזר על זה, לפעמים אתה... עוד פעם? כאילו, אם זה חוזר שוב, הביקורת היא כבר פעם שנייה. נכון, זה כבר כמה פעמים, נכון, באמת. כנראה יש משהו שזה, אני, כאילו... אני מחפש איך לפתור את הבעיה הזאת לפעם הבאה, או שאולי באמת אני אשב אולי באוטו, במושב האחורי, או שזה זה, ואני אשתדל, אני אקח בחשבון, כי בסדר, הוא לא משוגע שהוא אומר אותו, הוא לא אומר אתכם בצורה לא יפה, אבל מה שהוא אומר זה דבר אמיתי, אחרת זה לא ביקורת, זה סתם. בסדר? אבל אם התשובה שלך זה כאילו קשה לך לעמוד בזה, באמת אתה... אז אולי באמת, אז תיסע באופניים. נכון, אני רואה שקשה לי זה, אני לא רוצה שאותו שלך יהיה מקולקל. לא, ואני אומר, באמת, תכלס, תזכור את כל הכללים. הוא אומר לך, זה מקלקל את האוטו. יכול להיות שאתה תגיד, אתה יודע מה? אני לא יכול, כאילו יש לי משהו, כמו שיש אנשים שהם חייבים לעשות קליקים, אני לא יכול לא לעשות קליקים. לא יכול, יש לי אובססיה, אני סוגר דלת וזה נשבר, בסדר, אני מבין. אז תשמע, ברגע שאתה תראה שדלת נשברה או משהו שיש בעיה במנעול, משהו כזה, אני משלם. תבוא אליי ואני מתחייב, אני אשלם. או יש לי חבר, הוא בעל מוסך, זה, אני אטפל, אני אתקן בזה. אתה לוקח אחרת, אתה לא אומר, מה, מי אתה, סך הכל, מה אפשר לחשוב? כן, לא, אתה מחפש פתרון. לא צדק. דבר שני, לא להתגונן. זאת טעות קלאסית. אתה מתחיל להגיד, מה, זה לא אשמתי, זה אוטובוס אחר, או משהו, מה אתה רוצה ממני, תלך להתגונן לאגד. זה נקרא להתגונן. הראשון זה... אתה מחפש צדק, אני לא אכפת לי עכשיו מאוטו, בוא נדבר תכלס, זה נכון או לא נכון, זה צודק או לא צודק, וזו טעות. ובשני, אתה מתגונן, לא בזה שאתה מחפש צדק, אתה מחפש, אתה נותן כל מיני תירוצים. אתה אומר, מה, אשמתי שהיה שם חפץ חשוד? זה אשמתי? מה אתה רוצה ממני? זה לא אשמתי. כן, אתה מתגונן, וזו טעות. לא צריך להתגונן, כי אתה מעורר יצר הצייד. רק כשאדם חלש, מתגונן, סליחה וזה זה, אז יש לו, הוא עוד רוצה להגיד לך, לא להתגונן. ודבר שלישי... רגע, אז מה לעשות? לא להתגונן ו... לא להתגונן, אלא, כמו שאמרתי קודם, זה, אני לוקח את זה בחשבון, אני שומע, אני מבין, אני מחפש פתרון, אני עושה את זה, בסדר, לא מתגונן. ודבר שלישי אחרון, לא להיות נחרץ, לא להכחיש. זאת אומרת, אתה אומר לו במילים אחרות, לאדם שהוא פוגש, שהוא מתקיף אותך, אתה אומר לו, אי אפשר לדבר איתי. ואז אדם כזה מנהל, שלך,
בעל הבית, ראש ישיבה, לא משנה מי, הוא במקום לפתור את הבעיה הזאת, הוא מחפש איך להתפטר ממך. איך להוריד אותך מהקו. אם אתה נחרץ, אם אתה מכחיש, אתה אומר, לא, מה פתאום, וזה זה, לא איחרתי, הגעתי בזמן, וזה זה. מה זה אומר למנהל? שאתה תאחר עוד פעם. אם אתה חד משמעית, זה לא היה, אני הגעתי בזמן, זה לא היה נכון, אז ברגע שאתה מכחיש, הוא קולט שאין סיכוי שתתקן את זה. ואז אתה מעמיד אותו במצב כזה שהוא צריך או לבלוע את הצפרדע, או להתפטר ממך. ואז הוא מתחיל לפעול. במקום לדבר, הוא מתחיל לפעול. הוא לא מבין מה שהוא עושה, אבל הוא מחליט. אני לא אתן לך יותר להשתמש בפלאפון שלי, או אני לא לוקח אותך יותר באוטו שלי, או אני אפטר אותו בשנה הבאה, אני לא ממשיך לו את החוזה. הוא במקום לדבר, הוא כבר פום, עובר לשלב של מעשים, וזה לא טוב לך. לכן זה לא טוב להכחיש. ולסיום, כל זה, מה שהסברתי לכם, כל זה, זה לא טריקים, שטיקים, איך לסדר את הבוס המעצבן, או את הבעל, או את האישה קנטרנית, או אבא קסם. זה לא טריקים. זאת צורה מתוקנת לגלות אחדות בין בני אדם. זה אדמה, כאילו. מה? ענבה. ענבה, כן. זאת אומרת, ענבה זה לא להיות כלומני, זה לא להגיד סליחה, זה לא להיות נבח, לא להיות מסכן, זה לא ענבה. ענבה זה שאתה מבין שיש משהו אמיתי, ואתה רוצה לפתור את הבעיה. זאת אומרת, אתה לא, סליחה, וזה, לא, זה לא כדאי. אתה מבין, אתה שומע, אתה לא מאבד את הערך שלך, אתה לא נמרח, אתה לא נהיה מפוחד, שום דבר. אתה אומר, יש לי גם משהו להגיד, אני רוצה להגיד לך. אתה, מה שאמרנו קודם, טק. ואז, אבל עוד פעם, אני חוזר, מה שהכי חשוב לי להגיד לכם את זה היום, ובזה אנחנו נסיים, זה שזה לא קונצית, זה לא משהו שם דרך איך לסבן אנשים אחרים. אלא זאת, זה יחס של אחדות עם בן אדם שהוא לא יודע להביא ביקורת, הוא מסכן, הוא בבעיה. והוא תוקף אותו. אתה מבין שסך הכל, אנחנו זה אותו אחד, אנחנו, יש בינינו... ביקורת זה פירודיות, זה כשכל אחד רואה את עצמו כשונה. ואתה מתקן עולם כאשר אתה יוצר קשר טוב עם בן אדם שהוא בבית, עם בעיה, כן. איך נותנים ביקורת? איך נותנים ביקורת? זה היה שיעור. היה לנו שיעור, נכון? כן, יש לנו שיעור, היה שיעור שלם. Thank you.